ההפגנה הערב היא חלק במסע שאנחנו ננהל אותו לאורך כל חופי ישראל. אם אנחנו היום לא נתחיל להגן על החופים שלנו, לא יישארו לנו חופים, ועם זה אנחנו לא יכולים להשלים. תוכניות הבנייה הישנות תצטרכנה להיבדק מחדש על ידי ועדה מקצועית. אנו התושבים שאכפת להם מנסים למנוע בניית מגדלים ממש על חוף הים של בת ים. מדובר בגורדי שחקים בני 45 ו-30 קומות שעל פי התוכנית ייבנו במרחק של 100 מטר מהחוף או אפילו פחות. מגדלים כאלו יהוו מפגע סביבתי לעיר בת ים, יחסמו את משאב האוויר מהים לעיר, יסתירו הנוף וכמובן יגזלו מהתושבים את החוף. אנחנו בשנים האחרונות בעצם עדים להרבה מאוד תוכניות ישנות מאוד פוגעניות מבחינה סביבתית שצצות ועולות. הצעת חוק, שהיא בעצם הצעת חוק פרטית, עלתה לאישור בוועדת שרים לענייני חקיקה ויושרה שם ביולי 2012, ומאוד רצינו לקדם אותה כבר לקריאה טרומית, אבל הוגש ערר של שר התיירות שבעצם עיכב את הנושא. בעצם הטענות של שר התיירות הן חובה גורפת להעביר כל תוכנית כזאת לבחינה בולחוף תקשה על פיתוח תיירות בחופי ישראל. והתיירות כובדה במקום המונח, אבל קודם כל צריך לוודא שישארו מספיק חופים לתושבי ישראל. המטרה עכשיו היא במושב הכנסת הקרוב, שיהיה המושב הראשון אחרי הבחירות שעומדות להיערך, לנסות לקדם את החקיקה הזאת מהר ככל האפשר. זה מאבק סביבתי, זה מאבק חברתי. חוף הים לא יכול להפוך לנדלן. מאבקים כאלה אנחנו ניהלנו בפלמחים, בניצנים, בחוף בצת. ניצחנו בהם בזכות התגייסות ציבורית. אני יזמתי הצעת חוק בכנסת שהממשלה מתנגדת לה, אבל אם היא תעבור, היא תוכל להבטיח הגנה הרבה יותר טובה על חופי ישראל.